אוקיי, אני לא יודע אם זה רלוונטי להפקה או לא, אבל אני כרגע בדרך כלל לעזור להפקה של חברה מהלימודים. הם מצלמים כאן בסינימה סיטי והסכמתי להשתתף בתור ניצב. יכול להיות שזה יהיה רלוונטי להפקה שלנו, ויכול להיות שתמיד יש הפתעות נחמדות שמחכות. אז אני אעדכן אתכם ונתראה. אוקיי, אז אני משתתף בתור ניצב בהפקה של אולפני גרינהאוס פרודקשנס. אני לא יכול לספר אותנו פרטים על הפקה, אני גם לא יודע. אני יודעת שירון שרף מצלם את זה, שהוא גם צילם את הערת שוליים. ואני חושב שאולי יש כאן הזדמנות טובה לעשות טיפה טוטוריאל גם על צילום וגם על תאורה. אני אנסה לרחרח מה אני יכול. אני יודע שהסרט מצולם באלקסה, שזו מצלמה שהיא מעבר להישג ידי, אבל נראה מה עוד אפשר להציג. אני רועי קורלנד, אין לי תפקיד הסרט, אני אחד מהמפיקים השותפים של הפרויקט הזה. בעיקרון מה שאתם מצלמים באלקסה. מצלמים באלקסה. מה היתרונות, מה החסרונות, מה התקציב? הכי יקר שיש היום בתעשייה. מה היתרונות, מה החסרונות? מצלמת רגישות לאור בצורה מדהימה. מאוד מאוד קרוב לפילים, אני מצלמת עד 2.5, מדהים. מה נגיד אתה חושב על צילום במצלמות סטילס כמו 7D, 5D להפקות, לוידאו? פתרון זול, אתה יודע, יש לנו פרסומות שמצלמים 5D וכדומה. פרסומות בטלוויזיה וזה נראה מדהים. יש לזה חיסרון, אם אתה עושה פיצ'ר או סרט, כי אין סאונד הרי מוקלט, אז אתה צריך, אתה יודע, כל הזמן לחבר דברים. אוקיי, זה הבעיה מרכזית סאונד. אבל גם במצלמה הזאת, באלקסה גם אנחנו מקליטו חיצוני, זה לא למשל. טוב, אז לצורך ההפקה הזאת תלבישו אותי בפקידים של מגיש פופקורן, וזה מה שאפשר לעשות כל הפעם. אוקיי חברים, היצור הזה זה פנס קינו, והפנס קינו הזה הולך להיות החבר הכי טוב שלנו בהפקה. אוי, והנה הלך הפנס קינו. הקינו, התפקיד שלו זה לרכך בעצם את האור. אני יודע שזה לא נראה ככה בגלל זווית צילום, אבל קינו התפקיד שלו לרכך את האור ולתת לפנים גוון אנושי יותר. טוב, אז אני כאן עם משה יבי, ואני מרגיש קצת לואו-טק יחסית לפרסונה הזאת, אבל אני רוצה לשאול אותך ותהיה עדין, כי רוב הצופים שלנו הם צופי יוטיוב. מה נתך על תרבות היוטיוב? כלומר, אתה רואה יוטיוב? כן. מה, יש דברים מסוימים שאתה זוכר שראית ביוטיוב שהשפיעו עליך או עניינו אותך? לא יודע, אני רואה כל כך הרבה דברים ביוטיוב, שוב, יש דברים מרתקים, יש דברים פחות, אתה יודע, העולם כולו יוטיוב. כן, זה נכון. מה נגיד על יוצרים צעירים שאין להם את התקציב הזה במקום ללכת לצלם סרט באורך מלא, מעלים סרטונים ליוטיוב וככה מבינים את התהילה? תשמע, אז אתה חושב שאפשר לבנות תהילה ממשהו כזה אגבי ביוטיוב? באחד למיליון שיוצא משהו נדיר, שאומר וואלה, אפשר להעלות את זה. אבל בכל אופן, כדי לעשות משהו צריך להשקיע. כדי שיצא משהו בעל ערך צריך להשקיע. אחר כך, אם אתה שם את זה ביוטיוב, איפה שאתה לא שם את זה, זה יגנך. אבל לפני שאתה שם את זה ביוטיוב, אתה צריך לצלם את זה. אתה מבין? אתה צריך לכתוב את זה, אתה צריך לערוך את זה, אתה צריך להכין את זה. בדיוק בשביל זה. שם הבעיה. זהו, בדיוק בשביל זה נועד הבלוג. טוב, אז כמו שאיבי אמר, העובדה שמדובר ביוטיוב לא אומר שצריך להוריד מערך ההפקה, וצריך באמת להשקיע בזה, כאילו זה הסרט היי בודג'ט מטורף. זה מסכם את הסיור שלנו על הסט. אני חייב להודות שאני ממש נרגש שהצלחתי להשיג את איבגי לראיון, ואנחנו נתראה שבוע הבא בחזרת השחקנים הראשונה שלנו. אז תישארו מחוברים ונתראה. ביי ביי.